אני הולכת לדבר איתכם על איך להיגמל מסוכרים בעזרת טכניקה פשוטה ב-NLP. אז תישארו איתי. חברים, מה שלומכם? תודה שאתם צופים בסרטון שלי. למי שלא מכיר אותי, אני דקלה מור, אני טריינר NLP בבעלים של סטודיו די בלנס. היום אני הולכת לתת לכם טיפ קצר לאיך אני משנה את הדפוס האכילה הזה בעזרת טכניקה אחת פשוטה. אם תחשבו על זה, ההתנהגות הזו זה איזושהי התנהגות שהצטרפה אליכם במהלך החיים, וזה הפך להיות הרגל. זה הפך להיות גם מעין לופ. זאת אומרת, אתם מנסים לשמור על סוג של דיאטה לאורח חיים בריא, ואז נופלים לתוך הבור הזה, ואז מלקים את עצמכם, ואז אומרים, די, זהו, זה לא יקרה יותר. ואז שוב, אחרי שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שוב נופלים לשם, שוב אותו לופ, שוב הלקאה עצמית, שוב שיפוטיות. זה איזשהו פאטרן שאתם יודעים שאתם רוצים לשנות, אבל אתם מרגישים שזה חזק ממכם, או שזה אף פעם לא ישתנה. אז אני יכולה להגיד לכם שזה שקר שאתם מספרים לעצמכם. מי שצפה בלייבים שלי, מדברים על כל העניין הזה של מחשבה, איך שמחשבה בעצם יוצרת מציאות. כל מה שאני מספרת לעצמי בראש, זה מציאות. זה המציאות שלי, הסובייקטיבית שלי. לכן, מה שאני חושבת שאני יכולה ומה שאני חושבת שאני לא יכולה, אני צודקת. מה אני באה להגיד לכם פה בעצם? כל אחד מכם יש כוח עצום. הטיפ שלי אליכם הוא כזה. אני במהלך ההיריון עליתי 22 קילו. ונפלתי, כשרציתי לחזור לעצמי, נפלתי כל פעם לאותו הבור, ואז הבנתי כאילו שבעצם ההתנהגות הזו היא התנהגות שהיא אוטומט. זה הרגל שהצטרף אליי ולא בא לי עליו יותר. אז איך אני פורמת את ה... איך אני שוברת את ההרגל הזה? מה שאני עושה זה למעשה, קודם כל מפתחת מודעות להתנהגות. באותו רגע, לא מדמיינת כשזה קורה, באותו רגע אני אומרת, אוקיי, זה אוטומט. בואי ניקח צעד אחורה. ותרשבו, אחד, זה לשאול את עצמי, למה אני הולכת למתוק הזה, לפחמימה הזו? למה אני הולכת לשוקולד הזה? למה אני הולכת לחטיף הזה? למה אני הולכת לדבר הזה שבעצם אני רוצה להימנע ממנו? שתיים, האם האכילה הזו, הדבר הזה, ההתנהגות הזו, תקדם את המטרה שלי? תרשמו לכם את שתי השאלות האלה ותתחילו לתרגל אותם כבר היום. במידה ואתם מעוניינים לעוד טכניקות ולהעמיק באמת את השינוי הזה בחיים שלכם, אני יודעת שזה לא פשוט, אני יודעת שזה לא קל, בגלל זה פתחתי תוכנית ליווי אינטרנטי. אני יודעת שכדי לעבור תהליכים צריך ליווי, צריך תמיכה. ואם אתם רוצים את הדבר הזה, אם אתם רוצים את הליווי ואתם רוצים את התמיכה ואת כל מה שקשור לגוף ונפש, בריאות, אורח חיים, אז אני יכולה לעזור לכם. אז אני אשמח שתשתפו אותי בתגובות, אם אתם מתרגלים את הדברים שאני ככה נותנת לכם, אם הדברים האלה עוזרים לכם, אם אתם נתקלים בקשיים, אני כאן כדי בעצם לעזור לכם. ואם הסרטון הזה תרם לכם, הרגשתם שהוא עוזר לכם, תנו לייק, שתפו את חברים, אוהבת אתכם, שיהיה לכם אחלה יום שבעולם. ביי.